להגיע לפורים לא רק עם, כן, עם, עם כל האביזרים של פורים, מסכות ורעשנים, אלא להגיע עם האביזרים הרוחניים, לקבל יום פורים, רבותיי, זה יום של קבלה, של, של ברכה והצלחה, קבלה של אורות עליונים שאין דוגמתם בעולם. זה משהו פלא, אם אדם יזכה ביום הזה באמת, איך אמר אחד הגדולי האדמו"רים? הוא אמר, יום הכניסויים של האדם, זה היום הכי גדול בחיים שלו. הוא אמר ככה, 70 ימי כיפור, או 80 ימי כיפור שעבור על האדם במשך ימי חייו, כמה שהוא חי, לא יהיו כמו יום הנישואים, בגדולה שלו. הוא אומר, תשמעו מה הוא אומר, וחבל שנתנו יום כזה גדול לילדים כאלה קטנים. אז אני תמיד אומר, זה אותו דבר על פורים. פורים זה יום כזה גדול, וחבל שאומרים חג פורים, חג גדול לילדים. חג גדול לילדים, חג גדול לענקים. מי שיבין מה המעלה של היום הזה ידע לנצל אותו. לדבר עם השם, לבקש מהשם, לבטב כבר תתחנן לו, להתפלל, לבקש על תורה שבכתב ותורה שבעל פה, לבקש על, על מצב שאני, אין אונס, והשתייה כדת אין אונס, שתייה כדת של תורה, לשתות את התורה, לשתות ולשתות ולשתות. איך אמר רבי בסני עליו שם, כדמי שהוא אמר את זה? המשנה אומרת במסכת ברכות, השותה מים לצומו אומר שהכל נהיה בדברו. נכון? מים זה דבר שהוא לא טעים. אז רק מי שצמא מברך, מי ששותה מים ולא צמא, אסור לו לברך, זה בכלל בטלה. אדם בולע כדור, בולע מים, סתם שותה אותם, בשביל להעביר איזה משהו, לבלוע כדור או דבר אחר, לא מברך. רק אם הוא צמא. שער משקיעים, כבר מברך בגלל שתמיד יש טעם, יש נעת חייך. אבל הבבא סאלי אומר, השותה מים, אין מים אלא תורה לצום. או, הוא שותה את זה בצמאון, אומר, מה הקדוש ברוך הוא אומר עליו? שהכל נהיה בדברו, כל מה שהוא יברך אנשים, הכל יתקיים. שהכל נהיה בדברו. שהדבר שבא בצמאון באהבה, שמעריך את האדם הזה, בוא נו, מעריך את המתנה שנתתי לו, הבאתי לו תורה, מלאכי שרת רבו עליה, הוא יודע להעריך את המתנה, הוא לא יודע להעריך את המתנה, טוב, נו, יאללה, נו, תעשה שיעור, יאללה, יש לי כוח, אבל יאללה, נו, משהו לנשמה, אחי, עושה טובה, טוב, תעשה טובה, טוב, נו, תביא סטייק, נו, נעשה לך טובה, נאכל איזה משהו, מי אתה עושה טובה? תאוות נפש, לזכרך תאוות נפש. זהו, זה הימים האלה שרבותיי, שכל אחד צריך ככה, מתקרבים לחודש אדר ב', ראש חודש, בעזרת השם יתברך, ששון ושמחה, בעזרת השם, שנכנס אדר מרבין בשמחה, שנמשוך שמחה לכל השנה כולה.